בוקר בחלבונים, חלבונות ומה שביניהם. מה שלומכם חברים, אני אוהב את כולכם. מה קורה? ברוך הבא לבלוג החדש שלי, שון חלבון ביוטיוב, זה אני. מוכן כבר פה לחדק עם אוזניות, למרות שאין בכלל אימון היום, אבל מתלבשים תמיד מוכנים לחדק אם הולכים לחדק. Incredible. היום אנחנו הולכים לחדק לפגוש את הבן אדם שהתפוצץ בטיק טוק בצורה הכי מהירה שראיתי בחיים שלי, הבן אדם החזק ביותר בארץ בהגדרה שלו, הנרי פיטנס, פיטנס הנרי, הנרי. אנחנו הולכים לפגוש את הנרי, שמגיע היום למודיעין, ואנחנו מאחרים לו ממש ברגע זה, באיזה 5 דקות, הוא חכה לי כבר למטה, לכן עטוס מהר עם המיני קופר שלי, בשיא המהירות אל החדק, עושים איתו אימון, ותפתעה סופר מיוחדת שהיא בעצם הטמבנל, אז זה לא הפתעה. לא משנה, אנחנו הולכים לטעום איתו, ועם עוד חבר ממש ממש טוב, את הגאמי בר החריף ביותר בעולם. כן, כן, כמו שעשינו את ה... וואן צ'יפ צ'אלנג', שימו לב בבלוגים הקודמים, היה נחמד, היה בינוני, ואז שמעתי שאפשר להזמין את הגאמי בר החריף ביותר בעולם. ניסינו את הדוריטוס החריף ביותר בעולם, עכשיו אנחנו נעשה את הגאמי בר החריף ביותר בעולם. נפגש בחדק ונפגוש את הנרי ממש עכשיו, כי אנחנו ממהרים. טוב, אז כמובן תיק ההפתעות של מיקרובוטים לפני שנצא, עם 3 גאמי ברים הכי חריפים בעולם. הזמנתי 3, כי אני ידעתי לא רק אני אתעם את זה. בפעם הקודמת שטעמתי רק את הוואן צ'יפ צ'אלנג' וחילקתי אותו ל3 חלקים, כעסתם עליי. זה לא, מה? אז בבקשה, עכשיו אני אקח אחד שלם ונראה עם חריף. אמרו לי ממש חריף, שמתי פה גם חלב. חלב. בשביל האחרי, ויש פה לחם ופיתות, אבל אני לא בונה עליהם, כי אני כרגע בחיתוך תחרותי, אז אני לא יודע איך אני אכניס את זה לתפריט. ומונסטרים כמובן שלפני, ויאללה בוא נצא, בוא נצא. This is my outfit for today. די, די. יו, את לא מצליחה לסיים משפט. נכון. אני כאילו לא לייקי, יוגלי, מן הבונזי, אנחנו נחרנו בגללך. אתה עשית קאקי. הנה הנרי, אני בדרך, הנה אני בכניסה לחדק, הנה אני מגיע, הנה אני עולה, אל תחכה לי יותר מדי, תקשיבו, הוא חיכה לי 40 דקות. אמרתי, בטח יש לו אימון וזה, אני אקח את הזמן קצת בבוקר, אני אתארגן לאט, אני אוכל לאט, הכל יהיה בסדר. ואז הוא כותב לי, אחי, אין לי אימון בכלל, אתה בא? עושים סרטונים, ואני כזה, פאק, אין לך אימון. אז אני בא. הנרי פיטנס! מה זה, אתה? זה אני. וואו, איזה יופי. רוצה לראות אותנו אוכלים חריף היום? יאללה. הנרי, אוכלים חריף? כן. מה אתה חושב על זה? שאני עומד למות היום. איך אתה עם חריף? תכף נראה, אחי. זה יובל, חברים, איך אתה? אהלן, קמרי, לצגידית. אתה טוב עם חריף? וואלה, סבבה, אני חריף, אתה יודע. אנחנו הולכים פה על קטע של קליסטניק. נגד הנרי פיטנס. נה, אחי, איזה מקסים אתה. ואני... יופי. שימו לב, זה הגומי החריף ביותר בעולם. אני חושב שאני אשרוד אותם, כי אני כבר הייתי עם הוואן צ'יפ צ'אלנג' והיה לי טוב. בבקשה, משקל גוף, בבקשה, קליסטן. או! או! תחת, תחת. אריזה שלמה, אחי, רק בשביל טומפון קטן, מסכן. אחד לך? תודה. תמיד רציתי דובי. אחד לי. איזה פיצי זה, אני מת! טוב, אנחנו שמים טיימר של 5 דקות, ואסור לגעת בחלב 5 דקות. 5 דקות? מה, אתה משוגע? 5! נפתח את זה? יו, שתריח את זה, מלא. יאללה, לחיי חברים! לצגידית. 3-4. התחלנו. צריך לאכול? תבלע את זה, תבלע. כמו עכשיו, אחי! זה כאילו וסאבי כזה, זה... רק בהתחלה שזה רק נגע לי על הקצה של הלשון, כל... וואי, לא לבלוע את ה... תראי 5 דקות, יא משוגע. אני לא יודע אם אני בולע את זה. אמרי אמר לי בהתחלה... וואי, בלעתי רגע עוד רוב. זהו, בלעתי הכל. אמרי אמר לי בהתחלה שהוא לא טוב עם חריף. אוי, זה רע. אמרי לא למות. אל תקיע אלינו. וואו, לא בלעתי, אני מפחד. לא, אחי, זה לא מצחיק, אני לא ידעתי שיש דבר כזה חריף בחיים שלי. אומייגאד. חם לי. אני מפחד לבלוע. לא, אני לא יכול, מצטער. תביא לי את זה. לא, אני לא רוצה. אוו! אתה לא מבטר, הנרי? אוי, בלעתי את זה. רק עכשיו, אני מת. וואי, לא אכלתי כלום לפני כן, אחי. וואו, זה רע, חברים, זה רע. בחיים שלי לא אכלתי משהו כזה. וואי. מה עשית לי, אחי? זה לא כיף. אני לא יכול, חברים, אני לא יכול, אני מצטער. מה? 2 דקות. אני לא יכול. וואי. זהו? אחי, כל הפנים שלי. אני לא ידעתי שיהיה דבר כזה חריף בחיים שלי שאני אוכל. זה פשוט שורף נורא בלשון. אתה רק מדבר, יוצא לך יותר רוק. אין, אחי, אני שורד את הצ'אלנג' הזה, אבל אני רק רוצה שתבינו, אני חושב שזה לא יעבור לי בחיים. כאילו, זה יעבור מתישהו, אבל... זה לא עוזב אותך. עשינו את זה. 5 דקות, הנרי. וואי. פרע. זה לא מרגיש טוב. זה לא מצחיק. וואי, זה לא נורמלי, אחי. וואי, זה טוב לשכח. נשרף לך הפה, כל נשימה נשרף לך הפה. רק רציתי להודיע לכם שאני ניצחתי, אתם שתיתם ואכלתם ראשונים, אני חיכיתי, למרות שנראה לי שהיה לי פה הכי חריף. תנו להתאמן, אל תאכלו חריף. יורד עוד משהו מצחיק. אתה יודע, נרגע לי קצת, באיזה כי אני יושב, אני בא והולך כזה, כן.
אני הייתי גם מסתכל טיפה ביוטיוב, והייתי רואה יוטיוברים עושים את הדבר הזה. ואף פעם לא אכלתי משהו כל כך חריף בחיים שלי. גם עכשיו, הנה, זה עכשיו חוזר. אני אומר לכם, אל תעשו דבר כזה בחיים, זה פשוט טיפשי. אין שום סיבה לעשות את זה. עכשיו לא נעשה טיפשיים. זה גרם לי להוציא 20 שקל חטיף חלבון בחדר כושר. אתה מכיר, אחי? אני יודע מכיר, עבר. זה תכף יעבור, אחי. לפחות תעשו לנו לייק, כרגע אני מזכיר לכם. לייק, סאבסקרייב, נראה לי שמגיע את זה לשון. עכשיו לייק, אחי, עכשיו. אחי, איך אני קם? אני קם, אני ישר, אני מרגיש את זה. מרגיש הבטן שורפת. על השנייה הראשונה, זה רק נגע לי בלשון, אני מרגיש. הקטע זה, למה נראה לי אתה בסדר? יובל, לא בלעת את זה, אכלת את זה לאט. לדעת מלא לי סוד. שהאוכל יתפרק כמה שיותר טוב, זה התהליך הראשון שהאוכל עובר שלנו, שהוא עובר בפה. ללעוס את זה כמה שיותר, לקחת חטיף חלבון לצידה לדרך, ולא לעשות עוד סרטונים כאלה. יש לי שעתיים נסיעה לצפון, אחי. אני אנסה תאונה, אחי. אתם מבינים כאילו מה התחושה? התחושה זה שכאילו הדובון נוגע לך בלשון, וזה שורף. אז אני ושון, אנחנו בלמנו את זה. אני לא יודע, אני לא דוקטור עכשיו. אבל אני מרגיש שזה כאילו ממש נוגע לי בבטן, מהבפנים. ככה זה מרגיש, אני לא יודע אם זה ככה זה עובד. אבל זה שורף, זה לא נעים, זה לא עוזב אותך. גם כן, אני לא יודע מה אני עושה כאילו. עולה, תחלבון, עולה, עולה, עולה. אני פעם אחרונה שאני הקראתי, אתה מדבר גיל 16. נשבע לכם באלוהים, רק לפני שנתיים, האקסיט שלי זרקה אותי, שתיתי אחי, איזה 14 שעתים, ישר אחד אחרי השני, בלי לאכול שום דבר אחי. פשוט הקטתי את החיים שלי ובכיתי בלי סוף אחי. וואי, אתה יודע, זה באמת עוזר. זה ממש עוזר. אולי זה בראש, אני לא יודע, אבל... לא, זה עוזר. זה כאילו מתוק, אתה מרגיש את המתוק? שי, מתכווצי, אני לא יכולתי להשאיר את הבטן, הנה. הנה, כן, זה מה שדיברתי איתך מקודם. טוב, התאוששנו, הכל פה להכיר ומסודר. אני חייב להגיד לכם, אמנם אני ממש מצטער על זה, באותו רגע, אוספים חברות. עכשיו אתה אומר, איזה סבבה, איזה מגניב היה. לא, כי אני אוהב לעשות דברים משוגעים בחיים שלי, ואתם גם צריכים לעשות את זה. לא יודע מה, למה חוויות זה הכי חשוב. שורפת לי הבטן, אחו שרמוטה. תקשיב, קיבלת את זה הכי סבבה פה. כן, אחי, מה זה היה? אנרי נטף מההתחלה, אני הרגשתי אומו. בהתחלה כל נשימה שאתה מוציא, שורף לך הפה בצורה פסיבית. כן, מגיעים. אני אחי רק נגע בי, אחי, אני אמרתי זהו, זה הסוף שלי. ראיתי, התחלת לדמוע. בגלל שבסוף צחקנו על זה. אחי, אשכרה. אחי, אני חשבתי אתה הולך לאמבולנס, בלא יום, אני לא צריך להגיד. אני אמרתי לזה, מזמינים. באיזה שלב מסוים, אחי. שישימו לי אינפוזיה, שיוציאו לו את הדובי משם. וואי, הפנים שלו, תחזרו, תראו את זה, תחזרו, תראו את הפנים שלו, זה גורם מצרים. שלי? יאללה, אנחנו אוהבים אתכם מאוד. אל תשכחו לעשות לנו סאבסקרייב לשון חלבון פה, לעשות לייק, אחי, ואני אוהב אתכם. מאוד אחי, איך אני אוהב אתכם, יאללה. אחי, אני אוהב אתכם, ולעקוב אחרי יובל, שיש לו את התיוג שלו ברגע זה. פלינג פה. כן, אחי, לטו. הנה התיוג עליך. יאללה, תודה רבה לכם, חלבונים חלבונות שלי, להתראות, חברים, נתפגש בבלוג הבא. פיס!